מה הגבול בין הביטחון וההשתדלות? כמה צריך לבטוח בשם וכמה צריך להתאמץ? אם אדם מתאמץ, האם זה לא אומר שהוא לא בוטח בשם? תשובה, רבינו אברהם בן הרמב״ם בספר המספיק לעובדי השם שר הביטחון. ביטחון בשם זה במה שהשם הבטיח. אם אתה לא מאמין, אין לך ביטחון. אבל אם יש לך ביטחון במה שהשם לא הבטיח, זה לא ביטחון בשם, אלא זה חוצפה. כי אתה מחליט בשביל הקדוש ברוך הוא שאם אתה בוטח, הוא חייב. הוא לא חייב לך כלום. אם השם הבטיח שיהיה מן, יהיה מן. אל תעשה רזרבות, זה יירקב. אבל אם השם לא הבטיח שיהיה מן, ואשתו שולחת אותו לקנות במכולת, למה לקנות במכולת? אני מאמין שיהיה מן. זה לא ביטחון לשם. זה חוצפה. ומה נברך השם בכל מעשה אשר תעשה? יכול יושב בטל, תלו לומר, אשר תעשה. עושה מתברך, אינו עושה, אינו מתברך. כלומר, ברכת השם חלה על המאמץ האנושי. מסכת שבת, זוכר דף מם, רבי עמי, היה מפליג בספינה, היה בודק אם אין חורים. אומר הרב בעין היה, ואם הוא בודק שאין חורים, אז זה בטוח שלא יקרה משהו. אולי ייפתח חור, אולי יש קרש לו, זה, אולי ייתקעו בסלע. תשובה, הביטחון מחליט, מתחיל, איפה שההשתדלות מסתיימת. אדם צריך להשתדל מה שהוא יכול, מעבר לזה, זה ביטחון בשם. אדם צריך לזרוע כמה שהוא יכול, לזרוע לחרוש, אבל זה לא בטוח שיהיה. מעבר לזה, זה הביטחון בשם. לא סגי ה ולא ה. לא די זה, בלי זה. אבל רגע, הרי הקדוש ברוך הוא מחליט הכל מראש. אז בשביל מה להתאמן? ספר העיקרים, חלק ד', פרק ח' או ט' באזור, הקדוש ברוך הוא יכול להחליט כמה דברים. יכול להחליט שתמצא אוצר, גם אם לא תחפש. הוא יכול להחליט שלא תמצא אוצר, גם אם תחפש. יכול להחליט, אם תחפש, תמצא אוצר, אם לא תחפש, לא תמצא אוצר. הוא גם יכול להחליט, כמה שתחפש, תקבל משכורת לפי שעה. ואנחנו לא יודעים מה שמחליט. לכן לעולם, עלינו להתאמץ. אף על פי שיתכן שהמאמץ הזה, גם בלעדו, זה היה מגיע. יכול להיות שגם אם אתאמץ, זה לא יועיל. אני לא יודע. לכן תמיד צריך להתאמץ. השאלה הזאת, קוראים לה השאלה הראשית של הפילוסופיה הדתית, שפילוסופי הדתות השונים התלבטו. אם השם מחליט מראש, אז אין לי ברירה חופשית. אז יש שהחליטו שאין ברירה חופשית.
יש שיחליטו שהקדוש ברוך הוא לא מחליט ולא יודע. יש שיעשו פשרות באמצע. רמב"ם, מורה נבוכים, קאט אמות קלמין, תת קאט השריעה, הכל כתוב בשמיים, מכתוב בסמא, ולכן ההשתדלות שלך לא תועיל כלום. מה שנקרא הנימוק העצלני של התיאולוגיה הפטליסטית. אם הכל קבוע, פטליזם, אפשר להיות עצלן. למה להתאמץ? יש ששללו את ההשגחה האלוקית. ואמרו, זה הפקר. יש שעשו פשרות. קודם אמרנו שוודאי השם הוא יכול להחליט כמה דברים. יכול להחליט שאם תברך ברכת המזון ככה, ואם לא תברך ברכת המזון ככה. אבל לגבי עצם הסתירה, עיין ספר אורות התשובה, פרק ט"ז, אם אני לא טועה, שאף על פי שזו סתירה לוגית, ריבונו של עולם, כן, פרק ט"ז, פסקה א' אחד, אחרי הידיעה הבהירה שהשאלה על דבר שני הפכים בנושא אחד, היא רק תכונה יחסית לנו. כלומר, אחד מיסודות ההיגיון הוא עיקרון אי הסתירה. Non-contradiction. לא ייתכן, לא תיתכנו שתי אמירות סותרות בנושא אחד. כלומר, אני יכול לומר, זה חם, זה לא חם. הצלחת הזאת, הצלחת הזאת. אבל אותה הצלחת אני לא יכול לומר. היא רק תכונה יחסית לנו. לגבי שכלנו המוגבל, בנה שייכת כלל וחוק בורא כל, אדון כל החוקים, סיבת כל הסיבות, מקור החוכמה הוא בונה התבונה ברוך הוא. הנה נכונים להבין שיש מקום גם להשקפה, להשקפה של בחירתו של האדם וחופשו, וחופשו, וגם לאי בחירתו ואי חופשו. מבחינתנו זה סותר, הקדוש ברוך הוא לא. הוא קבע חוקי הפיזיקה, הוא לא כפוף, הוא יכול, המים להם חומה. קבע חוקי האסטרונומיה, לכן הוא יכול, שמש בגיבונדון. הוא קבע חוקי הגיאומטריה, הנמנעות הגיאומטריות, לכן הוא יכול לסדר שהחלק יהיה יותר גדול מהכל. ארון אינו מן המידה. ארון הוא יותר גדול מקודש הקודשי. הוא לא כפוף בחוקי ההיגיון. ולכן, הקדוש ברוך הוא יודע מראש, ובכל זאת אתה צריך להתאמץ ולהשתדל, ואף על פי שזה סותר, הקדוש ברוך הוא לא כפוף לסתירה. הגבול, אז יש הקושיה הזאת בין ההשתדלות והביטחון. יש גדולי ישראל שתרצו שזה תלוי באדם. אם הוא גדול וקדוש, הוא יכול לסמוך על הביטחון. אם הוא יהודי פשוט כמונו, הוא צריך להשתדל. לא, התירוץ הזה לא כל כך ברור. אמנם יוסף נענש בגלל שהוא סמך על שר המשקים. אז אתה רואה שצר ביטחון, אבל עובדה שהוא השתדל, מה זה קושיה? הוא אמר לו וכולו,
אבל חז"ל אומרים שהוא נענש כי הוא בטח. לא, הוא נענש כי הוא לא בטח. כי הוא אמר לזר המשקים, תציל אותי. לא. תשובה. אדם הולך לרופא. ודאי צריך ללכת לרופא. אבל מי מרפא? הקדוש ברוך הוא מרפא. אתה הולך לרופא, אבל אתה מאמין שהקדוש ברוך הוא מרפא. אלא הוא מרפא דרך הרופא. הרופא הוא השליח שלו. אבל אם אתה מאמין שהרופא מרפא, אז זה חיסרון. אז זה בלתי אפשרי. אבל צריך להתאמץ. ללכת לרופא, בוודאי. אלא השם מחליט אם לרפא או לא. כן. לפי ההגדרה של המהפכה הראשונה, שביטחון בהשם זה רק מה שהשם הבטיח, ואם יש לו ביטחון בעצמה שהשם לא הבטיח, אז זה חוצפה. אז איך הוא עכשיו בוטח את השם בעניין הרפואה? בעניין ה... זה השתדלות בעניין הרפואה. עד מה שהרופא יכול, אבל השם לא הבטיח לו שהוא יהיה בריא. נכון. אז למה, איפה יש פה ביטחון? איפה יכול להיות פה ביטחון? מי שהולך לרופא... אז זה יהיה חוספה. זאת אומרת, מי שהולך לרופא, יש לו ביטחון בשם. אין לו ביטחון בשם שהשם ירפא אותו. יש לו ביטחון בשם שמה שיקרה לו זה החלטה אלוקית. עיין תחילת הספר של החזון איש, אמונה וביטחון. הוא אומר, אנשים חושבים שביטחון זה להאמין שמה שאני בוטח השם יעשה. לא. ביטחון בשם זה כל מה שהשם עושה זה לטובה. אף על פי שאני לא מבין למה הוא עשה את זה. אז אני מאמין שאם אני אתרפא זה מהשם. אני לא אתרפא, זה גם מהשם, זה הביטחון. יש אמירה מיוחסת, לא זוכר, אם זה לצמח צדק, כן, תחשוב טוב ויהיה טוב. מבחינה פסיכולוגית זה נכון, אבל מבחינה אמונית, זה לא, הוא לא חייב להיות ככה. אם תחשוב טוב יהיה טוב. קדוש ברוך הוא יש לו חשבונות שלנו. הרב, למה הרב קוק פסק כשיטה הזאת בעניין הביטחון, והוא לא פסק כמו החובות הלבבות, שאומר שפרנסה זה כמו מס, עבודה זה כמו מס? נכון, נו. אתה, אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה, היה יכול לסדר לך, שיהיה לך כל טוב וברכה בלי לעבוד. וכך היה בגן עדן. אמנם כתוב לעובדה ולשומרה, אבל מעט. וכך יהיה גם לעתיד לבוא. רמב״ם סוף הלכות מלאכים. מתאימה לארץ, לדעת את השם, והברכה, המזון יהיה מצוי בשפע, וכו' וכו'. ונהיה פנויים ללמוד תורה כל היום. הוא גם מביא בהקדמה למשנה, עתידה הארץ להוציא גלוסקאות וכלי מילת. כלומר, יהיו עצים עם עוגות ובגדים. זה לא כפשוטו, אומר הרמב״ם, זה משל. הכוונה, הברכה תהיה בשפע. אבל עכשיו הקדוש ברוך הוא לא רוצה. שיהיה ככה, הוא רוצה שנעבוד. כמו שכתוב, ארורה אדמה בבורך, נציב לטובתך. אדם עובד, זה מזכך מידותיו. אבל הבטלה, זה איום ונורא. אם אדם לומד תורה, עול תורה, הקדוש ברוך הוא מחליט פחות עול דרך ארץ. כי עול התורה מזכך אותו. אם לא, הוא צריך לעבוד. זה גם אחד מהפירושים, שגוי ששמר שבת חייב מיטה. רש"י, שנאמר יומם ולילה,
לא ישבות, הוא חייב לעבוד יומם בלילה. אם יש לו זמן פנוי, הוא עושה שטויות. אז עכשיו יש מס שאדם צריך לעבוד. זה לטובתו. אבל הקדוש ברוך הוא מחליט אם יקבל ברכה או לא יקבל ברכה. אבל אם הוא לא יעבוד, הוא לא יקבל ברכה. מס, סדר אלוקי, לטובת האדם. לגבי יוסף, אז למה הוא נענש? לא לביטחון. הוא נענש כי לא בגלל שהוא השתדל, אלא גם כשאדם משתדל, הוא צריך ביטחון בשם, שהשם עושה. אדם צריך להשתדל ולכת לרופא, אבל הוא מאמין לא שהרופא מרפא, אלא השם מרפא. רופא כל בשר הוא מפעיל לעשות, וכן הלאה, כי רופא חינם מתה. מזמן לא קראנו בספר החידות. מנהג שביטלו אותו כיוון שהוא דומה לחוקות הגויים. חידה, רמז, שבועות. רמז, אילנות. מה? כן. כתוב במשנה ברורה, נוהגים להעמיד אילנות בבית הכנסת ובבתים, זכר שעצרת נידון על פירות האילן, אגרה ביטל מנהג זה, משום שעכשיו הוא חוק העמים להעמיד אילנות בחג שלהם. איך קוראים לזה? אשוח. אבל יש, בכל זאת שמים אילנות, לא פוסקים כמו אגרה. מנהג שלהדר אחריו נחשב כחוקות הגויים. רמז, תרנגול. מה? כפרות. משנה ברורה, אין לחזר אחרי לבנים דווקא, כמו שנוהגים אנשים שמהדרים אחריהם ביותר ונותנים ביוקר, ומדרכי המורי וחוק הקום. שלושה מנהגים שמרמזים למן. פשטידה. הרמה. יש שכתבו שמקצת מקומות נחלו לאכול מולייטה שקוראים פשטידה בשבת. צריך למען שהם מחוסה למעלה ולמטה פשטידה. מעריל. עוד מנהג שני. מה? כיסוי. לחסות, מחוסה מלמעלה ומלמטה. ועוד. לחם משנה. מאכל שמי שאוכל אותו נשמר מעונש. דג. פתגם ידוע, האוכל דג ביום דג ניצול מדג. דין גיהינום. מקור, אין לזה מקור. זה שטויות. אמנם מוזכר לאכול דג בשבת, אבל זה מי שאוהב דג, מי שלא אוהב דג לא חייב לאכול דג. הוא מעשה שמוכרי הדגים האמירו את המחיר. ואנשים עניים רוצים דג, זה יקר. פסק הגאון מווילנה, אסור לאכול דג. באו מוכרי הדגים להתחנן, אמר לו, אסור לאכול דג. וכשהם יצאו, אמר להם, גם לכם אסור לאכול דג, כי זה גזירה. מה המקור בגמרא? רמז? ארבע מינים. מה? שלאכול לולבים ביוקר, ואז... כן, כן. שלולבים היו ביוקר, ו... אמר רבי עקיבא, אם אתם לא רואים את המחירים, אני פוסק שמספיק ערבה אחת ו... לא, לא, אני פוסק כרבי עקיבא שאמר שדי בערבה אחת והדס אחד. חידה. איפה יש מטבע עם לולב כזה? בר כוכבא. מטבעות בר כוכבא, יש ארבע מינים, את... לולב אחד, אז הרב. טוב, פסק כמו רבי עקיבא.
מאכל שמי שלא אוכל אותו, יש לחשדו. חמין. כי הצדוקים, לא תבערו אש בכל מושבותיכם. גם הקראים. אז הם פוסקים, לא רק שאסור לדליק, אלא אסור שזה ידלוק. אז מי שלא אוכל חמין, יש לחשוד בו. בא למאור. תקנת רבותינו היא להנהג את השבת בחמין. וכל מי שאינו אוכל חמין, צריך בדיקה אחריו אם הוא מין. ואם מת, יתעסקו בו עממין. ולזמין, לבשל, ולתמין להנהג את השבת, ולהשמין, הוא המאמין, וזוכה לקץ הימין. זה בבעל המאור, מפרק קירה. פסוק בתנ"ך שמסביר למה נוהגים לומר לחיים כששותים שתייה משקרת בשמחות. תנו שחר לעובד ויין למרי נפש. אז בספר הרב ברוך אפשטיין, תורה תמימה, בספרו תוספת ברכה, אנחנו לא שותים מחמת אבילות ועוגמת נפש, אלא שותים בשביל החיים. פירוש אחר, לחיים ולא לחי. שתי עולמות, עולם הזה, עולם הבא. אבל אני ראיתי פירוש אחר, שאדם שחייב מיטה, ברור לו מיטה יפה, שלא יכאב לו. אבל הוא, יש לו פחד מוות. אז כתוב שבמשנה נותנים לו לשתות יין, שלא יפחד. עכשיו, אם אני נותן לכבד מישהו בכוס יין, תודה על הרמז, לא, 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 לא. בחיים, זה לא. אדם מת והשאיר לשלושת בניו 17 סוסים. ואמר, הבכור יקבל חצי, השני שליש, והאחרון תשיעית. שאלו רב חיים מוולוז'ין איך עושים את זה. אמר פשוט. השאיר להם סוס, 18 סוסים. זה קיבל חצי, 9. זה קיבל שליש, 6. זה קיבל שיעית, 2, 17. קיבל את הסוס בחזרה. אבל אין לזה מקור. זה סיפור ישן מלפני 1,000 שנה, 1,500 שנה. זה לא בחיים מוולוז'י. זקן אמר לרב מבריסק, ביום כיפור הרופאים אסרו עליו לצום, אבל הוא לא מסוגל, ויצום בכל אופן. אמר לו הרב מבריסק, אם כן, עליך להוסיף משהו לתפילתך אתמול. פירוש, הוא לא חייב לצום. אז אם הוא צם, זה תענית יחיד. אם זה תענית יחיד, הוא צריך לקבל את זה במנחה. אחד שאל את הנציב, אחד אמר לי, הרופא, האדם הזה צריך לצום, אסור לו לצום יום הכיפורים, הוא רוצה לצום, דבר איתו. אמרתי לו, אתה חייב לצום, אתה חייב לאכול, אסור לך. הוא אומר לי, קל לך לומר, אתה יודע לאכול ביום הכיפורים איזה עינוי זה? אמרתי, כן. ועיניתם עוד לנפשותיכם. זה העינוי שלך. אפשר להוסיף לזה. אחד בא לנציב, הוא רב עם בן אדם, נשבע, לא יראה פניך לעולם. הוא מת, הוא רוצה לבקש ממנו סליחה.
לפני הקבורה. אבל אמר שלא יראה. אמר התלמיד שלו, רב ארוך אפשטיין, בעל תורה תמימה. יש פתרון מהפסוק. ויושע השם ביום ההוא את ישראל מיד מצרים, וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים. מה? כן. זה אומר, כאשר ראיתם את מצרים היום, לא תוסיפו לראות עמוד עד עולם. וכתוב פה, וירא ישראל מצרים על שפת הים. השבועה זה כשהוא חי, ולא כשהוא מת. הייתה המלכה הביאה אליו רבי נתן אבישיץ שילד קטן היה גם חריף מאוד הביא אותו בחדר צלב 5 מטר נו מה אתה חושב עליו? לא ענה אמר הנה פרקי אבות מה הוא אמר? מה הוא ירא לה? חכם לא מדבר, זה מי שגדול ממנו. 5 מטר. האפטר רוף. כל פרשה בתורה יש רמז למצוות ואהבת לך כמוך. אמרו לו, ואיפה פרשת בלק? הוא אמר, באהבת לרעך כמוך ראשי תיבות בלק איך שהוא עם קוף עם קו באהבת אמר אבל בלק הוא אמר קושיה, לא כתוב באהבת, בבית, כתוב בבב. אז זה לא מתאים. אמרתי, ראי, אם אתה מתחיל לדגדג כל כך הרבה, לא תוכל להיכן מצוות ואהבת לך כמוך. שאלה אחרונה. מאיפה כתוב בתורה שצריך בגדים נשים ארוכים? ושאלה אישה משכנתה, ומגרת ביתה, כלי כסף וכלי זהב ושמלות. ושמתם על בניכם ועל בנותיכם, וניצלתם את מצרים. למה שמלות על בנותיכם ולא עליכם? כי שמלה של מצרית, האורך שלה מתאים לילדה. לכן, בנותיכם. טוב, עד כאן מילים.